מיד אחרי ההתנתקות נכנסו מאות אלפי פלסטינים ליישובי גוש קטיף, נצרים וצפון הרצועה. לקחו את מה שהיה אפשר לפרק, שרפו את מה שלא. בציר פילדלפי, בגבול עם רפיח המצרית, היה מעבר חופשי במשך כמה ימים. בתוך היישובים היו חגיגות וירי. היום הכל נראה אחרת. ליישובים הישראלים ניתנו שמות חדשים. אלי סיני נהייתה אקה, או אקו אם תרצו. הנה את הצלומים של בית הכנסת בכפר דרום וההרס שבוצע בו ממש רגע אחרי ההתנתקות. שמו של כפר דרום מוחלף ועתה שמו אל קסטל. כך נראה היום מה שהיה היישוב גדיד שזכה לשם החדש אל ירמוק או הירמוך. התמונות האלה צולמו מיד אחרי ההתנתקות בבית הכנסת בנווה דקלים. בית הכנסת עולה באש והמקום הפך למוקד חגיגות לעזתים. כיום נווה דקלים הוא חלק מחאן יונס. את בניין המועצה בנווה דקלים הפכו לאוניברסיטת אל-אקסא, ואלה תצלומים מהרחובות של מה שהיה נווה דקלים. גם בנצרים שרפו הפלסטינים את הסמל, את בית הכנסת במרכז היישוב. היום, בשטח היישוב, יש לונה פארק.